Mom, come over here. That's a mom. Hey, look, they're building a house here. That looks like Banda, זה כיף לחיות כאן? לא למה? יש כנער טובות נער שלו, זה לא טוב הכי כיף, הכי פה כאילו, פה? נראה לי פה, אין אוי, זה אוי, זה סוואנט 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 אבל בא אלינו, אומרים על הכרד.